אמר לי הערב רוצה את הלילה שלא ייגמר לי הלילה שלא ייגמר לי הלילה שלא אצטרך להפסיק שום דבר שום דבר שלא יישאר שום דבר נגמר לי בזק מזמינה אתכם לחוויית גלישה גדולה בלפטופ קטן, אבל גדול. ילדי בבזק מצטרפים לאינטרנט במהירות 4 מגה למשך שנתיים ומקבלים את E, המיני לפטופ החדש שכבש את העולם במחיר מדהים. חייגו עכשיו. בזק, הכי טוב בבית.